בזו אחר זו הוא מסועג עלו. קודם ארגז יין ואז תפוחי אדמה, והיו גם ביצים ובשר. אלפים הגיעו לשוק הייחודי הזה שהוקם לכבוד חג הפסח בשכונת שמואל הנביא בירושלים, אלא שכאן לא משלמים, הכל ניתן חינם. ליטאים, ספרדים, אשכנזים, יש גם דתיים לאומים שמקבלים, כולם, כל עם ישראל מקבל, שיהיו ליהודים לאכול בפסח. לצורך המשימה גויס כביש שמואל הנביא ביום יום עורק תנועה מרכזי בבירה שנסגר לשלושה ימים. מאות מתנדבים סייעו לפרוק את הסחורה מהמסעיות ולסדר בצידי הכביש את אלפי הטונות של מוצרי המזון לקראת יום החלוקה הגדול. בן אדם שמגיע בחום הכבד ערב פסח, וגם ככה יש מלא דברים לעשות, שיגיע לפה, שלא חושב שיש לי עכשיו חלוקה ואני יכול לשרוף חצי יום, לא, הוא מגיע לפה מקסימום שעה מישהו בעצם מחכה עד שהוא מסיים את התור עם כל המצרכים ובעצם בדרך הביתה. אלעזר מופקד זה שנים על חלוקת הבשר באירוע חלוקה, ולא חשוב במיוחד שהנזקקים יקבלו את המוצרים הכי טובים. מביאים את הבשר הכי טוב מה שמחפשים, תפוח אדמה, אתה רואה ממש, הוא זוהר. בסך הכל ניתן היום מזון ל-12,000 משפחות, רובן המוחלט מהמגזר החרדי. שמקבלים בחיוך ונותנים לכל יהודי עם חיוך, בכבוד, בשר, נותנים להם אפילו מצות, ואתה לא צריך להיות מסכן, הוא לא ביקש בנתלוש מזכורת. כל אחד שמבקש דת, מין וגזע, מקבל. מי שאחראי להפקת הענק הזאת הוא הרב אפרים שטרן, שכיהה לחסיד סאטמר הקיצונית, גם הוא נמנע מלהסתגיע בתקציבים מהמדינה. כפי שאתם רואים כולכם, יש פה חלוקה אדירה שמסתכם בסכומים של 4 מיליון דולר. חשוב מה שחשוב להדגיש, שכל הכסף ש... מי שמאמן את זה, זה רק חסידי סאטמר שתורמים את זה מחוץ לרץ. זה לא מגיע מהתקציבים של משרד הרווחה ולא של משרד האוצר. מנהג הקמחא דפסחא שבו תורמים מזון לכבוד חג הפסח נפוץ בכל רחבי הארץ, אבל לא בממדים כאלה. בקרוב תיגמר הסחורה והכביש ייפתח לתנועה. גם היום נדרשו הנהגים לחפש דרכים חלופיות, אלא שהפעם לא בגלל הפגנת חרדים קיצוניים, אלא בגלל מעשה טוב שיבטיח ארוחת חג מכובדת לאלפי משפחות נזקקות. הוא עורך ומגיש תוכנית ספורט ומוכר לכולנו, בין היתר בגלל החיבור שלו לספורטאים רבים, ובעיקר בשל הקשר המיוחד שנרקם בינו לבין מאמן הכדורסל פיני גרשון. אבל הפעילות החשובה באמת של הרב יעקב גלויברמן נעשית בכל יום מאחורי הקלעים. הרב הצבאי לשעבר שהשתתף במלחמת לבנון הראשונה היה בכוחות הראשונים שפרצו לביירות, הקים את עמותת יד ביד לסיוע הומניטרי למשפחות נצרכות, וגם השנה, כמו בכל שנה לפני חג הפסח, הוא הורז עם מאות מתנדבים יחד 1,200 חבילות מזון למשפחות בכל הארץ, וזה רק חלק קטן מהעשייה שלו. הנה משהו קטן וטוב. תודה רבה לכם שבאתם לעזור. אנחנו עכשיו ניגענו דתיים לבנים. שמי הרב יעקב גלויברמן, אני עומד בראש מפעלי החסד יד ביד בלוד. רק שתיים. אנחנו נערכים בימים אלה במבצע של 12 סלי מזון לחג הפסח, כדי שאותם המשפחות יוכלו לחגוג ככל משפחה בישראל, המשפחות הנזקקות. כל הכבוד לכם, ישר כוח. בזכותכם אנשים יהיה להם מה לאכול בחג, כל הכבוד לכם. אתם יכולים לראות משטחים של שתייה, עופות ודגים, שוקו לילדים, בקבוקי יין, מכל דבר שניים, יכול לראות פה שמן, כולל מצות, סוכר, קפה, הדברים הכי הכי טובים שהמשפחות האלה צריכות לקבל. פרויקט ענק שמתקיים פעמיים בשנה, בראש השנה ובפסח. יש לנו למעלה מ-500 מתנדבים שמגיעים לכאן, למעלה מ-12,000 חבילות שאנחנו בעצם אורזים כאן במהלך השבוע. המתנדבים שבאים זה מכל הסוגים, החל מביטוח לאומי, מס הכנסה, גם בתי ספר, חיילים וחיילות. אני מאוד מודה לך שבאת לפה עם התלמידים, זה חשוב מאוד. אנחנו בבית הספר מחנכים את התלמידים לראש גדול, לא לחשוב רק על עצמם, לחשוב מעבר. וככה אנחנו מאמינים שזה נכנס לתוך הלב, ואלה דברים שנשארים לאורך ימים ושנים.
לא משנה באיזה שעה, בבוקר, בצהריים זה אותו דבר. יש הכל. מחלקים המון דברים. למיליון וחצי שקל העלויות של הפרויקט הזה. איך אנחנו מגייסים את הכסף? זה לא פשוט, אבל יש הרבה אנשים טובים באמצע הדרך. הייתי מוכשרת דיור, באתי אליו, פתח את הדלת, והיום כבר 19 שנה שאני מנהלת לו את המטבח בהתנדבות, ושלט לו קרוב ל-400-500 מנות, יוצא כל יום לבתים, להוסטלים. חשוב לבוא להתנדב, זה שאנחנו עושים ברכב חדש, בית גדול או שעון יוקרתי, יש כאלה שאין להם לקנות את השעון של 10 שקלים, והם מגיעים לכאן כל יום ב-12 גם לקבל לחם. אם לא היה לי את הרב, אני לא הייתי קיימת היום, כי פה זה המקום שמחיה את הבן אדם. במקום לשבת בבית, אני פנסיונית, אני באה ועוזרת פה יותר טוב לי בשבילי. זה כל שנה מחמם את הלב לבוא ולראות כאן את הדאגה ואת הנתינה, כדי שאנשים באמת יזכו לחגוג את החג בכבוד. פה אין הבדל בין דתיים ללא דתיים, כולם יהודים, כולם, גם לא יהודים אנחנו עוזרים, אבל הכל עם חיוך ועם אהבה. שיש את זה, אין יותר מזה. חג שמח! חג שמח!